מחזיקה כוח בשערי, ואנחנו, יש לי כבר מועילים בדרך, די מודיע ישנים, וזה לא משימה שלי. אנשים לא מכירים את סימן, אולי מכירים בעבר היסטוריה, ולא מוכנים לתפוס את זה. ושמעתי בפיקוד שהמצב שלנו קשה, מרמוזים נפלו, ואני מספר לו את הסיפור הזה. ואני מראה אותה, אחד נהיה שאני מחזיק את סביבה, אני בא לא ידעו. יתנו, אבל לא ידעו על מה. והוא אומר, אני לא מכיר את זה, אמרתי לו, אתה הייתה רשומה, אתה לא מכיר את זה, לא יודעים, אתה לא מכיר את זה, הם עוד כמה אנשים, ומן אני מכיר את מי שהיה ראש תחת. יחד עשה, אני לא עבדתי לבד, אני לא מכיר את זה. ובקיצור, הוא אומר לך, כן. אני נחביא ארבע שעות בפיקוד, חבל, ואני היה ניסעתי מקלעים, כל מיני דברים, כי חלק מציאות של החטיבה, היה מפוזר בצעילים, לאימונים, כפי שהיה לנו בצעד. אחרי ארבע שעות הוא אומר לי, בוא, הוא אומר, אין לי מי לדבר. עכשיו, זה לא מבצע פיקודי של פיקוד הרום או משהו, זה מבצע של כל צעד. נחיתות, מטוסים, אספקה בהתס, פינוי נפגעים, שאני יודע מה עוד יכול להיות. וככה החטיבה הסתיים של המח"ט שלה הפסידה צ'אנס, אני אומר את זה גם לפעמים, גם לחיוב וגם לשלילה, הפסידה אפשרות להכריע, לסייע בהכרעת המלחמה, לא ב-21 יום, אתם יודעים שנלחמנו שם 21 יום, אלא ל-19 ציר תנועה וכלום, הוצאנו חלק מפלוגת הג'יפים לחפש נתיבים, ירדנו לחלץ, נכנסנו לחלום, חיכינו, קראו לי לפיקוד, ואלוף הפיקוד אומר, יש, אחי, בקיצור, אומר לי, תשמע, יש צרה גדולה בארגון, המרוזים נפלו וכל מה שקשור, אתה היום הכוח היחידי. כשהם המצרים פורצים את המעבר של החטיבות המשוריינות, אין מי שיצור. להגיד לכם, זה היה כיף לשמוע? לא. בקיצור, נכנסנו לקהל, החלפנו את הזה ונשארנו בקו. אבל תדעו לכם שהמשימה שלנו הייתה משימה לא פשוטה, הירואית, מעניינת, שהייתה משנה את פני המלחמה, או שכן או שלא, אבל אם הייתה מצליחה, הייתה משנה. איך יודעים?